מונגש לביבי נתניהו, אתה אפס, אתה לא גבר, אף פעם לא היית גם, אתה סמרטוט רצפה של עצמך. אתה האיש שמחליט לא להחליט. אתה אחראי על יוקר המחיה המטורף. אתה אחראי על יוקר הדיור המטורף. מ-2009 אתה מבטיח לחסל את החמאס. לא עשית שום דבר בנידון. העברת לו מזוודות של דולרים. ערימות ענק של דולרים, בנה מנהרות. ציר פילדלפי, כולם יודעים, זה עקב האכילס של סינואר הארור. היית צריך לדאוג לכבוש את זה בתחילת המלחמה. היית צריך לפוצץ את כל המנהרות שעוברות למצרים, משם הוא הכניס את כל הציוד, את בתי חרושת, את כל חיל החימוש שלו הוא הכניס משם. טילים מאיראן, כספים, הברחת אנשים, סמים, ואתה העברת לו כספים בערימות, יא אפס. ואתה בא לציבור, אומר עם לבדנו, יש לנו נפט, יהלומים, מטוסים, חלקים למטוסים, בתי חרושת, על מה אתה מדבר עם לבדנו, יא שקרן, יא טיפש? אתה מטומטם? זה מה שאתה, ביבי. אתה מתחנן לאמריקאים על כל דבר. הלוואי ויגישו נגדך צו של פושע מלחמה. הלוואי, כי אתה פושע. אתה פגעת בעם ישראל, בארץ ישראל, בקדושת הקדושים שנפלו, ויהי זכרם ברוך. אתה בושה. בושה, ביבי.